ערב טוב ושלום רב לכם, צופים יקרים. אנחנו קוטעים את רצף השידורים שלנו בערוץ 2 בעקבות אירוע חדשותי מסעיר. לא, התקיפה באיראן עדיין לא החלה. נבחרת ישראל לא עלתה למונדיאל בברזיל ואפילו לא זכינו באוסקר. האירוע המסעיר מגיע מבית היוצר של מבקר המדינה, השופט בדימוס מיכה לינדנשטראוס, שהגיש לפני שעה קלה לראש הממשלה בנימין נתניהו דוח ביקורת סודי ומעורר מחלוקת. הדוח המקיף עוסק בבוגרי מחזור 1980 בתיכון רוטברג שברמת השרון. ההתנהלות במהלך 30 השנים שחלפו מאז סיימו את חוק לימודיהם במוסד המפואר ועד ימינו אלו. מי עשה מה? מי התחתן עם מי? מי התגרש? מי חי? מי מת? מי בארץ? מי באוסטרליה? ובכלל, מה קרה איתכם, חברים, בשלושת העשורים שחלפו? אז בואו בבקשה, התקרבו אל המסך. סידס, תזמין בבקשה את החברים, בקש מהם שיעצרו לרגע את השיחות ואת המפגשים המרגשים, רק לכמה רגעים. מוכנים חבר'ס? יופי. אז עכשיו כשכולכם כבר כאן קשובים וקרובים אליי, בואו נתחיל. רוטברג 1980. שימו לב, המספרים מדברים. לאחר חודשים רבים של המתנה מתוחה, הוגשו כאמור נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ומשרד מבקר המדינה לבחינה ציבורית. דוח מסכם של שאלוני מחזור רוטברג 1980 מצביעים על נתונים מדאיגים במיוחד. עד כמה שהדבר יישמע מזעזע, מן הדוח עולה כי אתם, חברים וחברות יקרים, בני 50, או ליתר דיוק, מחצית מכם כבר חגגו את יום ההולדת ה-50. ואם לא די בכך, מן הדוח עולה כי מחציתכם מרכיבים משקפיים. מתברר מממצאי הדוח כי העיניים שלכם שהספיקו לצפות בטל ברודי, עדיין בשחור לבן, מניף את גביע אירופה לאלופות. אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט והכל. בשחרור החטופים במבצע אנטבה הבלתי נשכח. בנשיא מצרים, אנואר סאדאת, נושא נאום בכנסת בירושלים. ויזהר כהן והבני בי זוכים במקום הראשון באירוויזיון. עם זאת, מקורבים לאורחי הסקר הדליפו למערכת חדשות ערוץ 2, כי עובדות אלו הן רק קצה הקרחון של העולה מן הדוח. מקורות יודעי דבר ציינו כי בין החוגגים כאן הערב מסתתרים מספר סבים וסבתות. איך הגעתם לכך, ישמור השם? ואתם עוד בני דור הגלולה והמהפכה המינית. איך זה קרה שחבורת הצעירים והצעירות שרקדו לצלילי הבי ג'יז, כיצד קרה שאלו הפכו לסבים וסבתות? התשובה, על פי כתבנו, נעוצה בשיעור הילודה. הבכור שלכם נולד בשנת 1982, והתינוק הזה בעצמו חוגג היום יום הולדת 30. הילד הזה שלכם מבוגר ביותר מ10 שנים מן הגיל שבו אתם יצאתם בפעם האחרונה משערי התיכון הזה שבו אתם מכונסים הערב. בתגובה אמרו מספר בוגרים, ואני מצטט, זה פשוט מצמרר, סוג של סרט אימה. עוד עולה מן הדוח כי בוגרי תיכון השרון על שם רוטברג שנת 1980 דומים במובנים רבים לשאר חלקי החברה בישראל. לבוגרי מחזור 80 יש 2.61 ילדים בממוצע, נתון כמעט זהה לממוצע הכלל ישראלי.
כמו כן, בוגרי מחזור 80 צברו בממוצע 15 שנות לימוד. שוב, מספר קרוב באופן מדאיג לממוצע הארצי. בתשובה לשאלת כתבנו, אז מדוע בוגרי רוטברג 80 נחשבים למשהו מיוחד אם הם כאלה ממוצעים? ענו נציגי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה כי ישנם מספר מאפיינים ייחודיים לבוגרי המחזור הזה. למשל, 95% מן היושבים כאן הערב התגייסו לצה"ל או לשירות לאומי אחר, ומספר זה גבוה בהרבה מן המקובל בישראל של 2012, כאשר בערך 30% מכלל האוכלוסייה היהודית מעדיפים שלא להתגייס כלל. 20% מכם הם שושואיסטים ששרתו ביחידות המודיעין השונות. דוגמה נוספת לייחודה של קבוצת בוגרי רוטברג 80 עולה מנתוני העישון. באופן מפתיע, למי שזוכר את המחששות בכניסה למוסד הזה שמארח אתכם עכשיו, רק 10% עדיין מעשנים, וזה בערך חצי מן הממוצע הארצי. יבואני הסיגריות למיניהם הגיבו בתדהמה. איך ייתכן שבני הנוער המצוינים הללו, ששאפו סיגריות טיים, נובלס, סמיילי ואירופה, כאילו אין מחר, הצליחו להיפטר מן ההרגל המגונה הזה? חלק קטן מכם, 10% בערך, לא חיים כאן, ומצאו ששביל חייהם הוביל אותם למדינות הים. אלו שהתקבצו כאן, וחלקם באו מעבר לים, בוודאי זוכרים את אפל, כחברה קטנה וחדשנית שמייצרת מחשבים אישיים. From High Technology, the computer store, introducing Apple II, the easy-to-operate home computer. הרבה לפני שהפכה לענקית אייפונים ואייפדים, שילדינו ואנו נוגעים במסכן ברגישות מבוקר ועד ליל. אתם הספקתם לצפות בהצגות הבכורה של יצירות מופת קולנועיות שהפכו עם השנים לקלאסיקות. די אם נזכיר את רוקי של סילבסטר סטלון, או גבעת חלפון של אסי דיין והגששים. 20,000 לירות, נסגור את החוב. 20,000? אתה משוגע, ויקטור? מה, אתה לא קבע לך לחוב? מה, אתה כתבת את הכסף בעצים? נהג מונית של דנירו וסקורסזה. Talking to me? Who the hell else are you talking to me? מלחמת הכוכבים של ג'ורג' לוקאס. Star Wars. Stop that ship! Faster! ושגעון המוסיקה עם טרבולטה האגדי. אקספרס של חצות, הרבה לפני הנופשונים בטורקיה. וכמובן אפוקליפסה עכשיו של פרנסיס פורד קופולה, הבלתי נשכח. I love the smell of napalm in the morning. It smells like victory. בשנות התיכון שלכם הספקתם לראות את הלוויותיהם של ג'ון לנון, השם ייקום דמו, מאו צטונג, מנהיג סין הקומוניסטית, צ'רלי צ'פלין, האחד והיחיד, ראש ממשלת ישראל בעת מלחמת יום הכיפורים גולדה מאיר, ואפילו הדיבה היהודית הראשונה בהיסטוריה, חנה רובינה. בקיצור, 30 שנה חלפו במהירות מסחררת, כאילו רק לפני שבוע עוד רקדתם כאן בטקס סיום התיכון הססגוני עם מיטב להקות המחול מתוצרת בית. כאילו ממש רק לפני ימים אחדים לקחתם את האוטו של אבא לרונדו הפרוע והמסורתי ברחבי המושבה רמת השרון, שהפכה גם היא כבר מזמן לעיר ואם בישראל. חברות וחברים, ממש לפני סיום קיבצנו כאן עבורכם את מבול הברכות והאיחולים שזורמים למערכת חדשות 2 מכל קצות הארץ והעולם. לא נגענו. כשביקשו ממני לברך אתכם, היו לי קצת היסוסים. מה זה גיל? 50. ילדים, צוציקים. אני רוצה לברך אתכם שתעבדו יחד למען הארץ, למען הגליל, למען התושבים, למען העתיד. כל טוב לכם. ערב טוב לכם. זה לא מעט. זה בכל זאת מהלך שבשביל כולנו הוא נקודת ציון בהיסטוריה של מדינת ישראל המודרנית.
חיבוק חם מירושלים. האמת שיש לי זכות עצומה ואני מאושר ושמח לרגע שבו אני יכול לברך אתכם. עשו ברכה ואני פגש בעוד 30 שנה. מאחל לכם מזל טוב, נישואים טובים, תענגו אחד את השני, תהנו אחד מהשני, תעשו ילד, 2, 3, תעשו ילדים בקיצור. Is it? Oh, good. All right. See you guys. Take it easy. Thank you. Shalom. See you tomorrow. See ya. היו ברוכים. אנחנו מוסרים לכם הרבה אהבה, נשיקות, תהיו ילדים טובים. ما دیدیم تو اجتماع مثلا جلسه خب میشونا ببینن موقعی که خانم هست چجوری رفتار میکنن، خانم نیست چجوری رفتار میکنن. ما تو خودمون تو دولت. אז אלו הן אם כן הברכות, ואם יורשה לי, ברכה אישית משלי, בוגר מכם בכמה שנים, הגעתם בדיוק לאמצע הדרך. את החצי הקשה כבר השארתם מאחוריכם, ועכשיו תתחילו לעשות חיים ותהנו. תבלו טוב, טוב, טוב. לילה טוב למחזור 1980, כאן מסתיימים שידורנו לערב זה. וזכרו, אם שותים, לא נוהגים. אנחנו ניפגש שוב מתישהו בבית האבות. ועל רקע הצלילים של מיטב הלהיטים של שנות ה-70 הרחוקות והעליזות, יחד עם תמונות ארכיון מציבות, שוב, לילה טוב. בסרט, פזרו את השורות, כל הקסמים נגוזו, גז גם החלום, נצא אל תוך הלילה, לגבל את פני היום, ולומר שלום, לומר שלום, לומר שלום. קפה את הגיטרה, תנעל את התופים, קצה את הפיאנו, אנחנו מסתלקים, הקצב של הממבו, דליק לי את הדם, זה קצת דומה לסמבה, אבל מצחיק את הבן אדם, ממבו זאת תפילה, כמו ללולה, כמו ללולה. כבר הולכים הביתה, רק עונשית ודי, מה נאמר על יום שעבר, היה כדאי. Gonna come down, when are you going to land? I should have stayed on the phone, should have listened to my man. You know you can't hold me forever, I didn't sign up with you. I'm not a present for your friends to open, this boy's too young to be singing the blues. So goodbye yellow brick road, where the dogs on society howl. You can't plant me in your penthouse, I'm going back to my town, back to the howling of out in the woods, hunting the hornback toad. עת השתחררתי הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. אחר כך כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. לעצמי אני אומר בדרך, גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי עונה לי בהגיינו, אז נתחיל כל יום להתעמל. טרמינל שתם, I love you, טרמינל בלמיה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני נכנס לאט עם הרבה טקס בישבן, וכל האינטרקונטיננטליה מדגדגת לי כאן וכאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע,
גונב איזו הצצונת בראי, רואה שם משוגע, חתיכות כמו טרמינל, הרבות יש מסוגה. עומדת שם קשתית, שני רימונים, עגיל גדול, שיער קצר, כמו איזה מטען חשוד ליד דוכן סוויסר. קצין הביטחון תוקע במבט חודר, שתם I love you טרמינל בלמיה. רץ ללוח הטיסות למצוא לי המראה, יש טיסה לציריך דרך רומא עוד שעה. רמקולים מנומסים נותנים לי התראה, כאן בצד פתאום אני מרגיש כמו הפרעה, הולכת ונלחצת לי החוצה הכרעה. I love you טרמינל בלמיה. Saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans.